2020 נרצחו 20 נשים במדינת ישראל. 200 אלף נשים נמצאות במעגל האלימות בכל מיני צורות וסוגים. הן באות מכל רבדי החברה ומעמדיה, ללא חוקיות, ללא מגזרים. זה יכול לקרות בכל משפחה ובכל גיל. כל החברה הישראלית צריכה להירתם, לשלב ידיים וכוחות, ולא להתעלם ממה שקורה בסביבה שלנו. אגודת הסופרים העבריים בערב זה מזדהה, ואנחנו צועקים את הבעיה הזו דרך הכתיבה, דרך היצירה. ואני מזמינה את דוקטור דורית זילברמן, סופרת, עורך דין, סגנית יו"ר אגודת הסופרים, ומלאת מקום. בבקשה דורית, בדברי פתיחה. שומעים? שומעים. אוקיי. ערב טוב לכולם. אנחנו לא בפעם הראשונה מקיימים ערב זעקה שכזה. והערב אני רוצה פשוט בדברי הפתיחה שלי לספר לכם סיפור. אני עובדת עם מישל חדד, הוא עורך דין פלילי, והוא מלווה ליווי רב שנים בהתנדבות את המעונות לנשים מוכות שהקימה רות רזניק. רות רזניק קיבלה פרס ישראל על המעונות לנשים מוכות שהיא הקימה, וכל פעם שיש בעיה פלילית היא פונה אליו. ואני ליוויתי, מלווה אותו יותר כסופרת, וזה המקרה שעורר בי השראה ואני רוצה לספר לכם אותו. נערה שנשלחה ממרוקו, יהודיה ממרוקו, עלתה לארץ עם אחיה הקטן. משום מה, מדינת ישראל לא באמת קלטה אותם. הם גרו באלנבי באיזה אכסניה, והם למדו בבוקר באולפן, ואחרי הצהריים הם שוטטו לנפשם בעיר תל אביב יפו. והיה לה יותר נוח מן הסתם להכיר מישהו דובר ערבית. היא גם לא הבדילה, היא אומרת שבמרוקו אין קנאות לאומנית וגזעית, ויהודים מתערבבים עם מוסלמים מרוקאים, והיא לא ידעה להבדיל, והיא בקיצור התאהבה בבחור מיפו, עבד ביפו, לא גר ביפו, בדואי שניהל מוסך. ודי מהר הם החליטו להתחתן עם מוסלמי, זה אומר להמיר את הדת, למרות שהיהדות, אתם יודעים, לא מרפאה. ונולדו שלושה ילדים. היא בחורה מאוד אנרגטית, כל הזמן היא למדה והתפתחה. היא למדה לא במובן האינטלקטואלי, היא למדה קוסמטיקה, היא למדה שיער, היא למדה כל מיני דברים שיכולה להיות בהם אקטיבית ולהיות פעילה. עד שיום אחד שלושת הילדים שלה גדלו, ואחד הגיע לבית ספר, והיא רצתה ללמוד אנגלית כדי להיות יכולה לעזור לו. אז היא נרשמה לבית ספר לאנגלית ברחובות, המגורים שלהם היו בלוד. וזה כבר הטריף אותו, זה הוא לא היה מוכן. הוא התחיל לאיים עליה ולהיות אלים, והיא איכשהו מאחורי גבו הצליחה לסיים את הקורס, והגענו ליום המבחן. ביום המבחן היא התגנבה מהחלון, העבירה את הילדים, אחד ממודי התינוק, לאימא שלו, שגרה בקרבת מקום, לקחה את האוטו שלה ונסעה ללמוד. היא יושבת במין אולם זכוכית שקוף, והיא רואה אותו באמצע המבחן, עושה לה סימנים כאלה, שאם היא לא יוצאת עכשיו, הוא שוחט אותה. והיא אמרה לעצמה, קודם כל תסיימי את המבחן, ותוציא את התעודה שלך באנגלית. ואז הוא תפס אותה, סחב אותה, משך אותה בשערות, הביא אותה לאוטו שלו, גרר אותה לחולות בראשון, איים עליה עם סכין לגרון, ואמר לה, עכשיו את מתגרשת, את עוזבת, את מוותרת לי על הכל, על הילדים, על הבית, על הווילה, על הכל. אם לא, עכשיו אני שוחטת אותך עד שימצאו את הגופה שלך, ייקח זמן. אז היא אמרה, בלית ברירה, היא כמובן אמרה, בסדר. ולמחרת הם הגיעו לבית הדין השרעי ביפו, והפקיד של בית הדין אמר, לא, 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 זה לא ילך ככה, תלכו ותביאו איתכם איזשהו הסכם ממון. בקיצור, מפה לשם הצליחה לשכנע אותו שהילדים יהיו אצלה, הם התגרשו, הכל עוד דבר איכשהו, אבל דבר אחד קרה בדרך.
כשהם גרו עוד, כשהם היו עוד נשואים בסדר, היא שכנעה אותו שכל מיני בחורים מסתכלים עליה מהעדה הבדואית, וכדאי שהם יעברו לאזור היהודי של לוד. באזור היהודי של לוד הם מצאו בית יפה לקנות, אבל המוכרת אמרה, לא, הרב שלי יעץ לי שאני אמכור רק ליהודים. היא אמרה, אבל אני יהודיה. וככה נאלצו לרשום את הבית על שמה. שזה דבר לא קל לבדואי לשאת, אבל וכשהם התגרשו, הוא הלך, הוא זייף את השם שלה, היא הגיעה עם מצלמות, היא הוכיחה שזייפו את החתימה, שהיא מוותרת על הבית. בקיצור, עד כאן הוא לא השלים עם המצב. יום אחד הגיע תורו לטפל בילדים, הוא השיב אותם באיזה בית קפה, אמר להם, אני קופץ רגע למסגד להתפלל, הוא הגיע באופנו שלו, בדיוק הוא ידע איפה היא הולכת, היא הלכה לאמא שלה, הוא חנה עם האופנוע מול חזית האוטו שלה, וירה בה. היא עוד הייתה קשורה בחגורה, היא לא יכולה הרבה לזוז, היא הייתה כלואה בתוך החגורה, היא הספיקה לעשות ככה עם הכתף, וזה הציל את חייה. במקום לחטוף בלב, היא חטפה פה, בכתף הימני, הכדור נכנס מפה, יצא מאחורה, באו, לקחו אותה לבית חולים, אבל ההחלמה שלה הייתה מאוד מהירה. זה היה ניסיון לרצח, אבל היא החלימה ממש בשבועות ספורים, ומאותו רגע היא הייתה עם שלושת ילדיה בחדר אחד במקלט לנשים מוכות. נשים שניסו לרצוח אותם פעם אחת, היא ראתה וצפתה שגם הצליחו בפעם השנייה או השלישית. היא ידעה שגורלה מכתוב, והיא לא ידעה מה לעשות, והיא ניסתה בכל מיני צורות לזייף יציאה מהארץ, ונתפסה פעמיים והוחזרה עם הילדים. זה מצב בלתי אפשרי להיות ארבעה אנשים בחדר, כלואים במשך חודשים, וללא מוצא. הבחור אמנם, בגלל ניסיון לרצח, נכנס לכלא, אבל היו לו עוד כמה וכמה אחים, ובני דודים ואחיינים, וכולם חיפשו אותה. היה רגע שכינסו הרבה ועדות והרבה מוסדות ושאלו את מישל מה אפשר לעשות, פה הוא נכנס לתמונה, הגענו איתה גם פעם אחת, המצאנו, מישל המציא איזה תרגיל שהיא רוצה לצאת לבקר את ההורים שלה במרוקו. אנחנו הגענו כמו אמא ואבא שלה משני הצדדים לתוך בית הדין השערי, הוא הגיע עם הזיקים ושני שומרים מהצד, בחיים שלי לא הייתי עדה לסצנה כזו, והוא אומר לשופט, אבל היא רוצה לברוח, תסתכל, היא כתבה את זה בכל מיני מקומות, היא תברח, היא לא תחזור. הוא אומר, סליחה, אין שום סיבה לא לתת לה, לצאת לחוץ לארץ, לשבועיים עם הילדים, לנפוש, היא כלואה חצי שנה בגללך. ומישל השיג לה יציאה לביקור להוריה, ובטעות העורך דין שלו לא שם בני יבין את זה, או לא ביקש צו עיכוב ביצוע, ובין זה לבין הערעור היו יומיים שהיא יכלה להיעלם והיא נעלמה. והיום במרוקו היא התעשתה, היא פתחה עסק, היא אישה מאוד עשירה ומבוססת, היא נאלצה לגלות, היא לא יכולה לגור פה, היא שמה את שמו בגבול, הוא לא יכול לשלוח אף אחד מטעמו לפגוע בה, אנחנו בקשר איתה, וזה היה מדהים, אני לא נכנסתי פה להמון המון פרטים, סתם אנקדוטה קטנה, בבית המעון לנשים מוכות, הצפיפות והדיכאון שורים, זה ידוע הסיפורים האלה. היא בחורה אנרגטית, היא לא יכלה לשבת ולראות איך כולם בדיכאון, אז היא קודם כל הלכה לעזור במטבח, והיא בשלה מצוין, והמצב רוח התחיל להשתפר לכל הנשים. והיא אמרה, נכנסה למזווה ואמרה, לא, אתם לא צריכים את זה, את זה, את זה ואת זה, אני אגיד לכם רשימת קניות. תוך זמן קצר היא ניהלה את המטבח ולא הסתפקה בכך. האישה תמיד נזפה בהם, למה הם לא מסדרות את החדר? בוודאי שלא, הם מדוכאות, הם גרות עם הילדים, זה לא מצליח. היא אמרה, יש לי רעיון. אנחנו נעשה קבוצת ניקיון, כל הילדים החוצה, את שומרת עליהם, ואנחנו שבע נשים נכנסות לכל חדר עם מוזיקה ומנקות את הבתים, את החדרים. האישה הזאת, המנהלת שלנו, כשהיא תגיע, היא תראה בחדרים מצוחצחים. אחר הצהריים עשתה להם שיעורים לריקודי בטן. וככה אני נדהמתי ממנה לראות את ה... כמובן שזה לא,
לא יכול להיות סיפור סחריני, כשאני אכתוב את זה, זה לא יהיה כזה אופטימי וכזה מלוקק, אבל אני נדהמתי ממה האישה עמוקה. תודה רבה על הסיפור הזה, וזה פתיח כבר בעיטה בבטן. כן, אנחנו בטח נשמע עוד סיפורים כאלה לאורך הערב. אז תודה רבה לך, דורית. תודה רבה. רציתי, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, לומר משהו. חשבתי לגבי מצגת של הטקסטים שאנחנו נקרא פה, נשמע הערב פה, וויתרתי, כי חשבתי שיותר טוב שנקשיב, שנתרגל הקשבה. אז מצגות לא היו פה היום, ואני מזמינה את נירה תובל, סופרת, משוררת, מנכ"לית אגודת הסופרים. בבקשה, נירה. לא שומעים אותך, נירה. תפתחי את המיקרופון. זהו, ערב טוב. אני מבקשת לעשות הפרדה עכשיו ממני בעלת התפקיד באגודה לנירה הסופרת. היא זו שתהיה כאן הערב. רק בעקבות, אני אשתדל להיות קצרה, בעקבות דבריה של דורי, קרובת משפחה שלי, בגיל שלי, תושבת רחוב אחד מכיכר המדינה, לפני 12 חודשים, בן הזוג שלה מנישואים שניים, לוחם סיירת לשעבר, היא ביקשה להידרש ממנו, הוא ידע איפה היא נמצאת, הוא ידע שב5:30 בבוקר היא הולכת לחדר כושר, היא תקף אותה בסכין, חורר את הגוף שלה, רק בגלל שהיא צעקה וגרה קרוב לאיכילוב, הצילו את חייה. זה קורה, כמו שאמרת, דליס בהתחלה, למשפחות הכי טובות. אני אקרא לכם, אני חושבת שזה מתחיל בחינוך, בכל רבדי החברה, בחינוך לסובלנות, בחינוך לשוויון. ואני רוצה לקרוא לכם שני קטעים קצרים מתוך רומן חדש בשם נשים הגונות שיצא בקרוב לאור. אחד מתאר חוסר חינוך של גברים, והשני חוסר חינוך של נשים. את התוצאה אנחנו רואים בעיתונים. הוא הביט בגופה לפני שכיסה אותה, והבחין מעט מעל תחתוניה בצלקת. כנראה של ניתוח קיסרי. הוא מצא עצמו מתאפק שלא להעביר את אצבעו על אותה צלקת, ובינו לבינו תהה, מדוע מכל גופה רצה לגעת דווקא באותו מקום. אולי גם הוא יצליח להשיג לעצמו אישה. הוא יזיין אותה, יעבר אותה, ויתלט ילד שדומה לו. פעם, אחרי סוף שבוע סוער וקסום במיוחד, הוא עז לשאול את שאול, איך זה לחיות עם אישה? איך זה להיות איתה? שאול, שסרב בדרך כלל לשוחח איתו על כך, אמר לו, מה זה אישה? זה סוג של חור ששלי מוכן לפעמים להסתפק בו. שניהם היו מבוסמים מעט, והתשובה העצובה הזו הצחיקה אותם, מאוד. עכשיו הוא רצה להסיר את תחתוניה ולהביט לתוך אותו חור ששאול הסתפק בו, ולראות את המבט של שאול, ואת נשימתו שהופכת כבדה. שהתגשו בתשוקה, ונשימתו תהפוך כבדה מעט, כמו שקרה לו קודם. פתאום גם הוא רצה אישה. אישה זה כמו פנוע. אתה רואה אצל חבר ורוצה גם, ודמיין את עצמך רוכב עליו, ובסוף מבטר, מסוכן מדי, מרעיש מדי. סוג של חור. שאול עשה לה עוול, אישה אינטליגנטית ומיוחדת כל כך. הוא היה חובב אמנות, ועקב אחר פרסומים שהופיעו בשמה בכתב עת ידוע. מסביב לחור של שאול יש אישה עם נוכחות שהוא לעולם לא יוכל להתעלם ממנה. קטע קצר נוסף. תודה, נירה תובל. קטע קצר נוסף, דולי. אוקיי, בבקשה. ממש קצר. סרינה, זמן אמרה לי שגברים חושבים רק עם חצי הראש, והחצי השני נמצא בקצה של הדבר הזה שיש להם במכנסיים, ומשם הם מקבלים החלטות בדוק. בגלל זה נשים צריכות להיות חזקות ולשלוח. כל גבר בוגד פה ושם. אם הוא מפרנס טוב, מכבד אותך, אבא טוב לילדים, נו, אז מה קרה? ירחי שולחן יפה, תתלבשי, תהי קצת יותר סקסית. בסוף הם מגלים שמה שיש להם בבית זה הכי שווה. מה, אני לא עברתי את זה? בטח שכן. תסתכלי עליו כאילו הוא נברא להפחיד גנבים, לסחוב חבילות כבדות, להביא כסף. זה מה שסרינה הייתה אומרת. ומה עם אהבה?
אהבה שמאהבה, המצאה של אשכנזים. יותר דמעות נשפחו בעולם בגלל זה, יותר מכל דבר אחר. תאהבי את עצמך, זה הכי חשוב. ערב טוב ותודה על ההקשבה. תודה נירה. הנר, תעלה את התמונה, אני בחרתי להראות לזמן קצר ציור שציירה ורדה ברגר, גוף של אישה שמעורר מחשבה. אנחנו רק נציץ לציור הזה לדקה, וורדה ברגר היא תופיע אחר כך ותקרא השיום. זו התמונה והיא מעוררת מחשבה. תודה נר, נוכל לחזור חזרה. אני רוצה להזמין את דוקטור אלישבע רייך, זוהר רייך, אלישבע נמצאת? אני לא ראיתי אותה. אלישבע, זוהר רייך? אני אתקשר אליה, אני אנסה לראות מה איתה, תמשיך יאללה אולי. אז אנחנו נמשיך בינתיים הלאה. אני רוצה להזמין את דוקטור נורית סדרבאום, משוררת, אמנית, חזותית, רב-תחומית, ואנחנו קודם כל נראה מצגת שלה, הנר, אתה יכול לראות את המצגת, המצגת היא גם מעוררת מאוד את התחושות של העניין הזה. זה לא מצגת, זה וידאו ארט. אוקיי, את איתנו, נורית. וידאו ארט.
אז באמת אני פעילה מאוד בנושא של מניעת אלימות במשפחה, והייתי באמת חברה בוועדות מפתיחת המרכז השני לקליטת נשים מוכות, אחרי המרכז של רות רזניק בנעמת עם רונית לברי ועוד בכל מיני מקלטים. אני רק לא יודעת מה, אני ממש מתנצלת על האיחור הזה, כי אני פנויה וממש פיניתי את עצמי, אבל אין דבר. אז ככה, אני לא יודעת אם ניתנו נתונים סטטיסטיים, אבל אני יודעת שבזמן שאני עבדתי, ואחר כך פתחתי מרכז טיפולי משלי, היו 200,000 משפחות עם אלימות במשפחה, שזה כבר 20 שנה מאז. ואף פעם לא נעשה סקר ממשי, שבאמת יבדוק השפעה ויראה שמאז יש הרבה יותר משפחות, פשוט לא מטפלים בזה. אנחנו יודעים שנתנו איזה תקציב אומלל ב-2017, ושהוא בכלל לא ניתן, רק אישרו אותו כביכול. עכשיו, בזמן הקורונה אני גם כן עוקבת אחרי כל הנושא הזה, ולמשל יש עלייה של 13% בפתיחת תיקים נגד אלימות, 50% מהנרצחות מוכרות היו במוסדות הרווחה, שליש מהמקרים הגיעו תלונות למשטרה, לפני שקרו כל האסונות, וכמעט 50% מהרוצחים נפתח לפחות נגדם תיק אחד בעשור האחרון. עכשיו, אני רוצה לספר, אני גם כתבתי ספר, שנקרא להתגרש חכם, ובו אני גם מתארת מקרים של אלימות ומקרה של אישה במקלט. אבל אני לא צריכה ללכת כל כך רחוק, כי בראש השנה אני עדיין עובדת, סגרתי את המכון שלי, אבל אני עובדת פעילה מאוד בביתי, ובערב ראש השנה, כמה ימים לפני ראש השנה, טלפנה אל האישה שהיא רוצה לבוא להתייעצות. אמרתי, בבקשה, לא ידעתי מי מגיעה, הגיעה אל האישה דתית, עם שביס כזה, הם לשלושה ילדים, ומספרת לי סיפור, כמו אישה מוכה, כמו שהקט בקטות, ככה היא הייתה בקט אצל בעלה. אלימות על כל סוגיה, שלושה ילדים, אני רואה ציור, היא מראה לי ציור של הבן הבכור שהוא נמצא אצל הבעל, והציור הוא אריה, עם שני ראשים, עם חושף שיניים, הראש חושף שיניים, מאחורה עוד גוף חושף שיניים, למעלה שלושת האחים שלו, בלי הבאה בכלל, ויושב ילד על האריה, הוא חסר ידיים, והוא כבול בשלשלאות לאריה ברגליים. ואז אם סתרתי, כבר ישבה אצלי 3 שעות, וכמובן שלא גביתי, ונתתי לה מתנה את הספר שלי, ובלילה התקשרתי לבת מלך, זה מקלט לנשים מוכות בירושלים, עד שהסקתי את הטלפונים, הגיעה ב-8, יצא ממני ב-11:30, להורים שלה, לאבא שלה, ולמוחרת כתבתי כבר, והיא נשלחה למקלט לנשים מוכות. היה צו של בית הדין הרבני, להחזיר את הילדים לעיר שהם גרו בה, בעיר הזו, עכשיו אין כבר בעיר שום דבר, הדירה שהייתה בסחירות נסגרה, עוד לפני שהיא ברכה לאבא שלה, הוחלפו המנעולים, ומאז אני הייתה בקשר כמעט יומיומי, במקלט עם הילדים, וכעבור שבועיים הוזמנתי לבית הדין הרבני בעיר דרומית, ומי שחקר אותי, עכשיו, אלה שטיפלו בה בעבר, פחדו להעיד. ומי שחקר אותי היה בעלה שהוא עורך דין, חתיכת, אני אומרת לכם, אלים, גם בבית הדין הרבני, הוא אומר לעורכות הדין מהמקלט, תסתמו את הפה, כל פעם שהם פתחו את הפה, הוא לא אמר את זה לי, כי אני דיברתי כמו שצריך שעתיים, בהפסקות. אז המצב בארץ, אתה מחייך, בני דומיכיה פה, לא, זה רק התמונה שלו. בקיצור, המצב, שבכלל כל מה שקורה בשדה הפסיכולוגי והטיפולי ובבתי המשפט למשפחה ובבתי הדין הרבניים ממש זקוק לרא-אורגניזציה ולהבניה מחדש.
וזה מאוד כואב, כי אחרי כל השנים שעבדתי, אני עוד עובדת, אבל שהייתי בוועדות ממלכתיות ופעלתי בתחומים האלה, הכל מתפורר בקיצור. אני לא יודעת מה עוד, אני לא יכולה להיות אופטימית, אבל מה שכן, שמי שמטפל במקרים הקשים האלה צריך לדעת ש... ולכתוב חוות דעת, צריך לדעת שהוא צריך להיות מקצועי וחסר פחדים. אני יכולה לספר על הרבה מקרים שטיפלתי במקרים של אלימות במשפחה, עוד לפני שנים. אני אספר עוד מקרה אחד ובזה אני אסיים, ונקרא שיר שכתבתי על הנושא הזה. בתפקיד שטיפלתי, הייתי אחראית על... והיה בטיפולי, הייתה משפחה... אפשר עוד להמשיך? כן? הייתה משפחה שהיה שמה אימא שהייתה מוכה על ידי בעלה, והבן, גם הוא היכה את האימא ואת החיות שלו. והיה צו הרחקה, והבחור, האימא לא רצתה, אז הוא ישן במקלט של הבית, והגיע לטיפולי. טוב, ונוצר קשר, וכמובן בערב יום כיפור אחד אני מקבלת מעטפה הביתה עם אותיות מעיתונים גזורים, שכתוב שמה, אלישבע, התמותי ביום כיפור. זאת אומרת, אני ידעתי שזה הבחור הזה, וכמובן שדיברתי, אמרו לי, והיו לי עוד מקרי אלימות אלימים. בקיצור, אמרתי, אני לא הולכת למשטרה. ומאותו שבוע שהוא הגיע אליי לשעה הטיפולית, אמרתי לו, תשמע בחור, תראה מה שאני קיבלתי, אבל זה בטח לא אתה. ולמרות שהיה מאחורה כמה משפטים בכתב ידו, הכתובת שלי, השם שלי, אמרתי, זה לא יכול להיות אותה. אתה לא היית עושה דבר כזה, הוא מסתכל עליי, אני רואה את העיניים שלו נפתחות בתדהמה, ואז אמרתי לו, תראה, ואז טיפלתי בו, הוא הבין שלא, הלכתי למשטרה, אמרתי, את יכולה ללכת למשטרה, מכתב כזה, מה זה לקבל בערב יום כיפור איום ברצח? ואז הוא כמובן לא אמר שום דבר, ולאט לאט אני טיפלתי בו חודשים, ואמרתי לו, תראה, אתה צריך ללכת לצבא, אני לא אמנע בעדך, אבל אני כן אדבר, כי הוא היה מסוכן, שאתה תלך ליחידת מחשב או לקרוא, וככה זה היה, אני פניתי לצבא, ונשק הוא לא קיבל, והוא סיים את תפקידו, ואחותו היום פסיכולוגית. אז הנושא הוא באמת, איך מתמודדים עם המקרים האלה, היו גם מקרים קשים. זהו, אז אני אומרת לכם שהאלימות הייתה מאז קין והבל, ולא נגמרה, אבל האלימות בחברה הולכת רק וגוברת. ויש לזה כל מיני סיבות, פסיכולוגיות, סוציולוגיות, כלכליות שאני על אותן לא אפרט. אני רק אקרא לכם שיר שכתבתי, כי בספר שלי מדרש חכם, אז בכל פרק הקדשתי שיר או לאדם שבו טיפלתי, או לנושא. אז בקטע שכתבתי אישה בורחת למקלט, אז כתבתי שיר שנקרא עיר מקלט, וגם נתתי למטופלים את השירים האלה. אז היה גם חלק מהעבודה ביחד, המסע המשותף. אז כתבתי עיר מקלט. לא מנקל תרוצי אישה וילדייך אימך, תמפשי ביתך מפצרך, תשליחי מאחורי גבך עולם מלא במוסתך. הכאב צובט איסורייך, אסופים כלומות השדה שגרייך בדרך תסעם הרוח. ילדיי, עטיפים לתפוס בקרבות המטבח, מקום מובן נטול שערים, והדורס שבפיו הקללה והזעם, וידיו תפידות דוק אלוהים. אנחנו נבקש, נמשיך. אימייל, על מה את לא נמצאת? שומעים אותי? על מה שומעים אותך? על מה? אתם שומעים אותי? כן? כן.
שומעים אותך. מצוין, אז ערב טוב לכולם. אלמזי, היא עורכת דין, סופרת חברת מועצת העיר לוד. קודם כל אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות בערב כזה להשתתף ביום המאבק באלימות כלפי נשים. אני יכולה לומר שבמסגרת העבודה שלי כחברת מועצה, לא פעם ולא פעמיים אני נתקלת בנשים מוכות, והייתה לי ההזדמנות או הזכות ללוות אותן. הליווי לא היה פשוט. הפחד הזה שהיה להן בעיניים וההתמודדות פשוטה, עד שהן הצליחו להיחלץ מה שנקרא מזרועותיו של אותו בן זוג שבעצם רצה מה שנקרא להרוג אותן. פעם ראשונה, אבל אני יכולה לומר שאני בעצמי חוויתי סוגי אלימות, אבל ברוך השם הצלחתי להיחלץ מזה. זה עדיין טרי, אבל אני חושבת שיש באישה הרבה כוחות והרבה עוצמות שהיא פשוט צריכה שיושיטו לה יד, או שמישהו ידבר איתה וישים לה ראי אל מול המציאות הזו שהיא חיה בה. אז אני אקרא לכם שיר שכתבתי בבועת חיים פשוטה, כפופה יושבת אישה תמה. המילה והגיעה, לפת לחם לילדיה. דלי מונח על הרצפה, מוצף בים דמעותיה. מגב נמצא ותמיכיה. לא, חבל שלא נשמע את השיר הזה. טוב, אז אני ברשותכם, אז ככה, לשיר קוראים זעקה אילמת. בבועת חיים פשוטה, כפופה יושבת אישה תמה. המילה והגיעה לפת לחם לילדיה. דלי מונח על הרצפה, מוצף בים חייה. זעקה אילמת בפניה, אין איש יודע מכאוביה. עד מתי זוב דמה הניגר מבין עיניה. ובאשון ליל הגורל, יד ניסית מורמת על, גופך מוכה ביד אכזר, אישך בן בלי על. דממה במסדרונות בניין, נוכח אות וסימן, שקט הס אישה תמה, הייתה כאן ואיננה. תודה רבה. תודה רבה לאלמז זרו. שומעים אותי? כן. יופי, ואנחנו נמשיך עם עורך דין בני דון יחיה, מומחה לדיני משפחה וירושה ותביעות שקשורות באלימות במשפחה. בבקשה. המעמד היה מגוחך מעט ונשגב מעט. הבעל ניצב על דוכן העדים בבית המשפט ודקלם את שורותיו של נתן אלתרמן. החימפנתי היא צוחקת, בלעדיי במסיבת מרעייך, תעבור קילתי שותקת ותשרוף את ביתך עלייך. זה התחיל כמקרה יומיומי של אלימות האופיינית לזוגות מיוגעי נישואין. הבעל משורר, נעל לדלת דירתו, בפני דרשר לאשתו להיכנס לבית, הזמין למשטרה, שילצה אותו לפתוח את הדלת. דקות אחדות לאחר שהשוטרים עזבו תוך כדי משאלות תרגיעו וכדומה, דחף הבעל את אשתו עד שנחבטה בקיר, האשים אותה בחוסר נאמנות והטיח בה כמה וכמה גידופים פרוזאיים לחלוטין, שהרבה גסות רוח הייתה בהם, אבל אף לא אפשה קלה של כנפי המוזה. האישה באה אליי להתייעץ, אמרה לי, אני מתלבטת. בעלי אדם אלים, אבל אם אני אשתוק, זה עלול לעודד אותו. כשסיימה להתלבט, ביקשה ממני שאנקוט צעדים. הצעד הראשון שלי היה לגבות ממנה שכר טרחה, ולאחר מכן פניתי לבית המשפט, הגשתי בקשה להרחיק אותו מהבית לפי החוק למניעת אלימות במשפחה.
בעת הדיון החל לפתע הבא לצטט את השורות שהקראתי, השורות שנויות המחלוקת משירו הנפלא של אלתרמן. תחשבו על התמונה. ספרות בבית המשפט ובנסיבות האלה, אווירת המרשי, מרשך, כבודו, אדוני, נמהלה לערף עין ברסיסי קסם של נשמה יתרה ספרותית. אחר כך ביקש המשורר סליחה מאשתו והתנצל ארוכות על האליבות שלו, ראיתי דימה מאססת, מבצבצת בעיניה של האישה, או שסיימה לאסס, הדימה היא זלגה, ואז דימה נוספת הקיחה מעין השנייה. הבעל בינתיים פנה לשופט ואמר לו שהוא פרסם ספר שירים, ובאחד העיתונים כתבו שיש לו כישרון לירי מיוחד במינו. השופט קטע אותו ואמר, אין ליריקה באלימות. ואז הוא פנה אליי במבט רך, שהיה נדמה לי כי קראתי בו, האיש מצטער, האם הדין צריך תמיד לקוב את האר? רסיסים קסומים, אחדים נשרו כנראה גם עליי, ואווירת החסד שהדיחה לדקות ספורות את אווירת החשד, גרמה לי להתפייט. ואמרתי, כשהרגשות העתיקים, העמוקים ביותר, רכושנות, חשדנות, קינה, כשהרגשות הללו הם המניעים את האדם, כמה שבירה ורופפת היא המעטפת, המשווה לבני אדם חזות מלטפת. אבל כשהקריזה עולה, האמת מתגלה. מאחורי כל בן תרבות, חבוי לו פעם נבוט. אל תגזים, המשורר התפרץ. מותר לבן אדם לטעות, אתה מושלם? הוא פנה אליי, תגיד לי, אשתי מושלמת? אני ודאי לא מושלם. האם השופט מושלם? השופט הנדם למדי לא אישר, גם לא הכחיש, אלא הפנה פעם את מבטו לעבר האישה, והיא אמרה כך, אני מסכימה עם בעלי. מושלמים נהיה רק כאשר לא נהיה. ובאותו רגע היא הייתה המשוררת באולם, בלי לפרסם אף שיר. האם הייתה כאן סלחנות יתרה? קשה לשפוט לא את השופט שרמז לי, או שרומז לי, לא את האישה. אני יודע שבטרנות של נשים מעודדת לא פעם תוקפנות, ויש נשים, יותר מדי נשים, ששותקות. אני מכיר את זה, הן באות אליי. הן משלימות עם אלימות פיזית או מילולית, שלא פעם היא קשה ופוצעת יותר מאשר אלימות פיזית. לעזרת נשים שאינן שותקות, קיים חוק מאוד מבורך, שהוזכר כבר, חוק למניעת אלימות במשפחה, שופטים עושים בו שימוש יומיומי, לפעמים במה שנקרא מאמץ עד אחד, בכלל בלי להזמין את הבעל, ומרחיקים בעלים אלימים מהבית ללא דיון, לאחר מכן נקבע דיון נוסף. צריך גם לדעת, וזה חשוב להרבה נשים, לא צריך אלימות פיזית כדי לפנות לבית המשפט בבקשה להרחקה, לפי החוק שהזכרתי, לפעמים די גם ביצירת אווירה בבית, שמעין אלימות, זה נקרא כאשר בן הזוג מתנהג באופן שאינו מאפשר לבן זוגו ניהול סביר ותקין של חייו, זה ציטוט מהחוק. כדאי גם לזכור שיש חוק נוסף, החוק למניעת הטרדה מאיימת, לא כל כך משתמשים בו, אבל הוא גם כלי יעיל לא פעם כדי להרחיק את בן הזוג האלים מהבית. אני אומר בן הזוג בגלל שאנחנו נמצאים בעידן שצריך להיזהר ממגדריות, אבל המציאות היא שלא מדובר בבת זוג, ואין כאן הדדיות, מדובר במרבית המקרים רק בבעלים אלימים. יש אמצעי נוסף, פנייה למשטרה, שעוזרת מאוד במקרים האלה. לסיום, מילים אחדות על החפצת נשים. אין ספק שהיא גורמת לאלימות. האם החברה שלנו נאבקת בהחפצה הנוראה הזאת? לא. בוודאי לא מספיק. המדיה גדושה בהחפצה. האמצעי התקשורת מרוויחים מכך, אולי בגלל זה יש קשר של שתיקה למרבה הצער. זה מסביר את אותה שתיקת כבשים, שניתן להגדיר אותה, את ההחפצה הזאת, כדי אומניזציה של נשים. שינוי ממשי לא יגיע באמצעות החוק, יגיע באמצעות חינוך, הדברים ידועים, ומגיל צעיר מאוד לכיבוד נשים, ובכלל כיבוד האחר. זה מתקשר גם לתרבות השיח בחברה שלנו, או לחוסר תרבות השיח, כאשר תחופות לא מדובר בדו שיח, אלא בדו קרב.
לאנשי התרבות והספרות, תפקיד שעשוי להיות מאוד משמעותי בביאור הנגע הזה. תודה רבה לך, בני דון יחיה, ואני נעשה עכשיו אתנחתא מוזיקלית, יונתן בר גיורא, מלחין וזמר, יש לו אלבום משותף עם שז, מוזיקה בתוך טקסט מרומן שכתבה שז, להחזיר את הפיות, בבקשה נר. אני חושב, חשבתי גם, הדשא ירוק, ריח נעים של ירק קצוץ, סובי סובי ממטרה, איש טוב ואיש רע. הוא הולך, הלך לשם, אני חושבת, חשבתי גם, הדשא ירוק, נעים של ירק קצוץ, סובי סובי מנטרה, איש טוב ואיש רע, בגברות של קריית אונו, מאחורי המקולת, אישה צורחת צרכה, אחרי שהוא נותן לה, נתן לה בכוח סתירה. למשטרה אסור לו, מותר לו, זה איש ואישה, זה בעל שלה. הוא הולך, הלך לשם, אני חושבת, חשבתי גם, שמיים כחולים, נשר בעננים, חשבתי גם איש ואישה, רוקדים רקדו ונסורות הממטרה, זה איש טוב, זה איש רע, בגבעות של קריית אונו, מאחורי המקולת, אישה צורחת צרחה, שהוא נותן לה, נתן לה, בכוח סתירה. אנחנו נקרא, קראנו למשטרה, אסור לו, מותר לו, זה איש ואישה, זה בעל שלה. ענר, אתה תוכל להעלות עכשיו את הדברים של יונתן? בגבעות של קריית אונו, על בסיס יומיומי, בתוך כל השגרה שקורית, שהיא כמעט טריוויאלית, מתרחשת זוועה יומיומית, ששז מתארת בכאב וציניות, ומתוך איזושהי אמת עמוקה, בעל מכה את אשתו, וכולם שומעים, וכולם יודעים, ופרפרים, וציפורים, והכל ממשיך כאילו כלום, וזה אחד הטקסטים שאני בחרתי להלחין מתוך הספר להחזיר את הפיות לארץ ישראל. זה לא טקסט של שיר, אבל אני, כמו בשאר השירים באלבום הזה, אני לקחתי את המילים הלא פזמוניות והלחנתי אותם. כשאני ניסיתי בלחן לחזק את הציניות של כמה נעים ופרפרים וציפורים, והשיר הוא מין שיר כזה שהוא שיר כזה שכמעט כיף לשמוע אותו, למעט רגע אחד שאנחנו מגיעים, שהוא הרגע המצמרר, וזה הסיבה שאני רציתי להלחין את השיר הזה. זה בעל שלה, זה התירוץ האולטימטיבי. אסור לעשות כלום, אי אפשר לעשות כלום, מותר לו, מותר לו לעשות את הדברים שהוא עושה. למה? הוא בעל שלה. אם תשימו לב את השורה הזאת, בהפקה שלה, בניגוד לשאר שורות השיר שאו אני או שז או שנינו ביחד שרים, שם יש פתאום מקהלה ענקית ששרה, זה בעל שלה.
ויש פתאום איזה 20 אנשים ששרים ביחד, מין כוח ההמון, איזה משהו אלים כזה, פולט את האמת הזאת, שהיא כאילו איזושהי אמת שמזכה מכל עונש או מכל התייחסות אחרת, ויש אמבולנס ברקע שנראה לי מתאים. אז אלה כמה מילים שרציתי להגיד על השיר הכואב והקשה הזה. תודה רבה ליונתן בר גיורא, ואני מזמינה את שז, משוררת, מחזאית, סופרת ועורכת שירה, מנחת סדנאות כתיבה. בבקשה שז, תקרוא שיר. אתם שומעים אותי? כן. שומעים, שומעים. אמא, קחי את הילדה ותנגבי לה את שרידי הזרע מסביב לפה עם מטלית רטובה בתוך חלל הפה, והיטב את השיניים הקטנות. ותשאירי לה שיר ארס לקטנה, ותציעי לה לחלום על דשא ירוק, שמיים, תכלת, ציפורים, ציוץ. תודה לך, שז. ואני מזמינה את ענבל אשל קהנסקי, משוררת, יוצרת רחוקות, מנחת ספרות. בבקשה, היוזמת של הערב הזה. עד שתבוא האורחת, שז, זה היה חזק. זה היה חזק. הלב שלי דופק, ואני מתרגשת, ואני מחזיקה את ידייך, זה היה פשוט חזק. הורס, הורס. תודה, מותק, תודה. ערב טוב. ערב טוב. הנה, הנה. תודה רבה. ענבל, אשל, קהנסקי, את יזמת את הערב הזה, ואת עוררת אותנו לעשות את הערב הזה, בעזר בהפקה, תודה רבה לך. לא דבר, ערב טוב. אני חושבת שעצם החוסר לא, אני נסח אחרת. אני חושבת שהחשיבות של היום הזה היא מאוד עצובה, אבל זה לא אומר ש לא צריך להתגייס ולתת במה וקול לאלה שלא שומעים אותם, וגם לשלוח במיוחד עכשיו דרך הזום את קרני האור שאנחנו יכולות לשלוח לאלו שעדיין לכודות ולא רואות מוצא. בבקשה, ענבל, תקראי שיר. כן, אני אקרא שיר. אני חייבת לומר שאני סוג של אפולוגטיקה, שאני בעצם לא ממש חוויתי רוב חיי אלימות ודברים כאלה מצד דברים, אבל איכשהו תמיד הייתי מאוד ערה לזה ומאוד מכוונת לניואנסים כאלה. והלב שלי יוצאת לכל השורדות והמתמודדות והחברות והיקרות. אני אקרא שיר שכתבתי ב-2002. הוא לא ראה אור בשום מקום, אבל פרסמתי אותו וכמה ימים בפייסבוק שלי ובאינסטגרם. סתיו אינדיאני, מכה בי במבט, סליחה מהתחלה. סתיו אינדיאני, מכה בי במאבק אלים, כתום חום צהוב כזה, ושוב שניות דקות,
כטיפות ממענות להרוות את שפתיי התואמות אפר ודם. בבוקר אפרירי הוא כבר חוזר לטבק חריף עיתון ושתיקה שמחליפה בי יותר מכל סתיו אינדיאני. תודה רבה לך, ענבל אשל קנסקי, ואני מזמינה את פרופסור עירית קנן, בבקשה, סופרת ילדים, משוררת, שייכת למכללה של הלילה. השיר נקרא לחבץ שערות. את הימים אני ממלאת במעשים של שכחה, ואני הן רציתי שערות, מושלות בי כמי שידעו אהבה וחזרו להוליך את רגליי ממני עליהן כשווה מגלות רחוקה. ימים יחידים, יחידים, כמלוא שנים רבים, דורסים כגוף הנבגד מבדידות, כאישה שהייתי ולא. תודה רבה. אני מזמינה את עדיף הגפן, סופרת, סליחה, קטע מתוך ספר בטלפיני. רוני סומק קורא את עכשיו שיני הזאבים בבטן האיילה, בבקשה. וואו. עכשיו שיני הזאבים בבטן האיילה, לאמיר גלבוע. עכשיו שיני הזאבים בבטן האיילה, כתמי דם התקרשו בצברה, ריח היער בכפות רגליה ושפתיה כבדות מלספר את המסע. כמו הרגע ששלחת אותה, שהקמטים צבעו כזאבים על פניך, עיניך הסתתרו בחוריהן כבמאורה, ובחוץ היה חם וקר, קר וחם, מזג אוויר של טעות, והזאבים שתו וודקה לכבודך, בחגיגות האונס שבלילות גופה. אני עוברת הלאה לשרי גולן, את יכולה להיכנס, שרי? שרי, את איתנו, יופי. שרי כתבה ספר, ילדה בשם תאום, עבדה עם יפרת מישורי בעקבות אירוע קשה, והיא אישה מאוד אמיצה, היא בין אנשים שהעידו נגד אלון קסטיאל, שישבו שם באונס, והיא עוררה אנשים אחרות לבוא ולהעיד. שרי, את רוצה לקרוא שיר בתוך הספר שלך? בבקשה. כן, אני אשמח. קודם כל, תודה לכולכם ולכל מי שגם הקריאה פה, לענבל שהזמינה אותי. אני אקרא רגע משהו מתוך, באמת זה, אני לא, רואים? אי אפשר לראות עם המסך. טוב, מתוך ילדה בשנתאום. אני תיבת פנדורה שלא מפסיקה להיפתח. אני רכבת שדים מטלטלת. אני סיוט מהלך. אני זיכרון רודף. אני ילד בלי מטריה. אני נשק בלי הגנה. אני עצמי. אני היא משקרת בלי בושה. במצח נחושה. עוזרת להן להיאנס שוב בתוך מיליון חדרי חקירה. אני אתה, איש בלי מוסר, בלי חרטה. תודה רבה לך, שרי גולן, כל הכבוד לך. רגע, אני תודה, אני אשמח להגיד ככה עוד משהו אחד. חשוב לי לציין ככה, היה פה הרבה דברים שהתייחסו באמת רק לאלימות קיצונית בתוך המשפחה, וחשוב לי לציין שפגיעות מיניות הן אלימות בדיוק כמו כל סוג של אלימות פיזית, והן קורות בתוך מרחב, בתוך כל מרחב, גם בני טובים, גם משוררים, גם עורכי שירה, גם מולים של שמוציאים לאור שירה, וחשוב לי ככה להגיד במקום הזה לכל אנשים וגם הגברים ששומעים
שהם לא לבד. אני רוצה להקריא שיר שמבחינתי אפרת מישורי שערכה את הספר שלי אז עזרה לי גם בתהליך השירה וגם בתהליך ההחלמה גם יחד, ואני רוצה להקדיש לה את זה. מכתב לאישה אחת, תסגרי את הרגליים חזק, תנשמי עמוק, תגידי לעצמך, בקול ברור ובוטח, אני נאנסתי, אני אונס, אני. תודה רבה לפרי גולן, ממש שירים אמיצים. אני עוברת לברדה גנזך, וברדה, את איתנו, משוררת, מספרת, מספרת, משחקת. בבקשה, ברדה. שומעים אותי, אני מבינה, נכון? כן, כן. כן. אני רוצה להפעיל אתכם. אני מבקשת שתדמיינו שאתם רואים את מה שאני קוראת בצלליות. ואני מדברת על נפח הביטוי של האלימות, של האלים. מחזה בעשר שורות קצרצרות ומילה אחת קטנה. הוא, אל תעני, הוא אמר. היא, ידו תענני, ידעה. הוא, אל תשתקי, הוא שאג. היא, מילה בגרונה גבעה ונדמה. הוא, אל תלכי בעודי מדבר. היא, כל תזוזה תחת כף רגלה נעלמה. הוא, הכאשת לוט התייצבת לך? היא, לא, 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 עוד נותרה. הוא, אצבעותיו בגרונה סבבו, היא חוסר האונים בעיניו לקחה באחרונה וצנח. תודה, אדיבה גפן, בבקשה. כן, אדיבה. אני אקרוא לכם קטע מספר שאני עובדת עכשיו עליו. אני חושבת על הרבה זמן, אני חושבת שאני עובד על הרבה זמן, כי הוא קשה לי מאוד. הצימר, אור ואהבה, עמד בקצה המושב. היא פתחה לי, תופפת בידי הרטובות על חלוקה המוכתם, והגישה לי יד, צרה. והעית לי אותה מיד. הגוון הכחול שהקיף את עיניה השמאלית, התחבושת המעסקה הירחית והמבט המבועל, היו כמו מסע דרכים, כמעט דרך, המתרחש אי שם, בחדרי חדרים. הכרתי פה את המסלול. פה, ולפעמים שם, קלוט את הגוף, ואתה שהסתכלתי מיירה להסיט קבוצת שיער ולמשוך על פניה, להסיר. כאלה אנחנו, מנות, שלא ידעו, שלא יבחינו, שלא ישנו, כי הרי אנו, בסופו של דבר האשמות, אנו שמעוררות את המפלצות הרדומות. אם לא היינו עונות ורק ממלאות אחרי ההוראות, בלי ויכוחים מיותרים. אשמת הנשים הכחולות. צעדתי בעקבותיה לחדר שנקרא שירת הים. היא פתחה עבור את הדבר. זמן לעצמי אמרתי, ומיד המשכתי. מגיע לה, נכון? בטח, בטח שמגיע לי, לכולם מגיע. היא קרבה לפעמים גם אני, אפילו קצת מתחשק לי לבד, כזה, להשאיר הכל ודי, לכמה שעות. כשרבה ובעלה את ראשה אל הדלת, בודקת, תמיד בודקת, צריך לבדוק. ולמה את לא? כי אז... נהנחה מבליסים מי ששעה את מרפקה החבוש. את יודעת, בעלי הוא לא אוהב להישאר לבד. מחובר אליי כזה. אישה! איפה את? מרחוק שמעתי מישהו צועק, מחפש, דורש. אישה! התרבה את ראשה, הקשיבה לאיש הזועק מבחוץ והתרחקה ממני. שמעת, פעם, מזמן, כמעט. עליתי על האוטובוס, ואחרי תחנה אחת ירדתי. תראי, הוא לא יכול בלעדה, את יודעת. אני יודעת ועוד איך.
תגידי, רציתי לשאול אותך, שכחה, רק, לא קשה לך, אל תחסי. למה? את באמת לא חייבת לענות. זה מבעלך שאת, שאת כאן, שגם הוא לפעמים, היא השתתקה. שמענו את טבע, המשיך לצעוק. אישה, אישה, איפה את? אני, אני איפה נעלמתי, תבואי נה מהר. התבוננו זו בזו, מזהות, יודעות, מכירות, מרגישות את החוט שנמצח מליבי לליבה, לא יצורך במילים. הנשים הכחולות, קהילה גדולה ואילמת, שלא מעיזה ללחוש אל מול הרעה, כן, אני אישה עמוקה, אישה עמוקה. תראי, זה לא מה שאת חושבת, הוא אוהב אותי. ככה? נגעתי בעיגול הכחול שסביבינה, נשמיע הנחת כאב, הוא צריך אותי, אמרה בחיוך עלו קרוב, לבת, איפה אני? ככה זה גברים, לא? לא, לא חייב להיות ככה, זה הוא בחור טוב, דואג לי, קונה לי, כל הבגדים, הנעליים, מאמינה, מפנק, גם באופן, צורפתי, יודע ומביא, כן, אני יודעת. דואג, קונה, מביא, דקור, כואב, מוחק, איזה מזל, איזה מזל יש לך, גבר, גבר בגברים, עליי גבר כזה, תגידי תודה. ובינתיים, רק הוא קובע, מי את? מה את אוהבת? מה את רוצה? אחרת תזרי גברת, תקנה, המפלצת, תתעורר, ואז אני לא אחראי למה שיקרה. תראי, אני עצרה, לא יכולה לדבר, התקרבתי אליה, ידי מושטת לחיבוק, היא נרתעה. כן, אני מכירה, אני מזהר ומתעורר, נכון? תגידי, את יכולה לעזור לי? איך? מה? תראי, אני החלטתי לא להיות שם, לא לשתף פעולה עם תינעת בבת אחת נקרא הדלת, והוא עמד בפתח, בנה בדומים, נושא בכבדות, פונן בשתינו וקלט, קלט מיד שמשהו קרה כמו חייה חשבנית, הביא עינו ממני אליה. באותו רגע התרחש משהו מפתיע, מעין קישוט של אחד אותה, בבת אחת היא התקבצה, בניה התארחו כמו נמשכו מטה מטה לאדמה, וידיה נשמצו לצדי גופה. תכירי ומותי בעלי, אמרה במהירות, ואז אמרה אליו, תראה, אני כלום, אני רק מראה, היא אורחת, שימה מראש שלושה ימים. באה לבד? כן, למה? שאלתי. פנה ועדים התחילו להתנפח, כאילו עוד מעט יבקעו וכל הברה והתפזרו עלינו. לא, באלוהים, זה לא מה שאתה חושב, מותי, זה היא רצה לדעת. מה אמרת לה? התקרב אליי. לא, היא לא ממש, היא ממש לא הספקנו כלום, נעמדה בין שנינו, לא, רק סיפרה לי על הילד שלה, הוא כזה, כזה חמוד, דובי משך אותה. את, אני מבקש, תביא אותה, שומעת? אחרת מה, רציתי להגיד לו, אבל העיניים שלו, העיניים שלה התכוננו אליי, מבקשות שאתור כאן. והיא אמרה, סליחה, מוטי, מוטי, רק אורחת ימים, היא כבר שילמה, אורחים צריך לתת להם מקום, לפנק, אני הראיתי לה. בכלל לא דיברנו, נכון שלא כלום, רק על הילד, תגידי לו, תגידי שלא דיברנו, על כלום. בקושי משפט באלוהים מוטי, פטפטה ופטפטה עד שיצאו, ידוע כבדה על כתפה, שלחה ושקעה ושקעה. תודה רבה לאדיבה גפן, תודה רבה. עוד משפט, סליחה שרה, סליחה שלא יכולתי לעזור לך, מה היה לה לתת לך? ללמד אותה איך מורידים את הראש כך שלא ייפגע? מה אומרים במיון כדי שלא יעשרו אותו? מה לא אומרים לשוטר שיגיע? איך להזמין אמבולנס, או איזה משחה מעלימה את הסימנים הכחולים? תלכי לי, שרה, אני עדיין באמצע המנושא שלי. תודה רבה לך, אדיבה גפן. אנחנו קצת, אני מבקשת קצת לקצר, כי אנחנו כבר חרגנו. עכשיו אני אזמין את שרה אהרוני, בבקשה, אם אפשר קצת לקצר. כן. שרה אהרוני, אוקיי. בבקשה. שומעים אותי? כן. כן, אני עברתי לטלפון, מהמחשב לטלפון. גם אני. אני רוצה להזכיר לעצמנו שהאלימות עורבת בכל מקום, בארץ ובעולם. היא מתרחשת בין אנשים פרטיים, והיא יכולה לצאת לפועל כצו נוקשה של הממשל. אני מבקשת להעביר אתכם לאיראן, ימי המהפכה, הקמתה של הרפובליקה האסלאמית. לנוכח המראות והצווים מטילי האימה, חרדות הנשים מפני מעצר על ידי משטרת הצניעות. פארי, גיבורת הספר, שתיקה פרסית, רואה לנגד עיניה את המראות, ואני קוראת. היא מתמרנת בינות למצבורי השלג הבוצי המתערבלים בשביבים אפורים של פחד.
ומעבירה מבט מוטרד בגברים המזוקנים ובנשים העטויות ברעלה ובצ'דור, המטשטשים את מראה הגוף. היא טועה מה מייחד אותה מיתר הנשים שנראות כמו יצורים דוחים ומעובתי צורה, ומשיבה לעצמה בהגימות נפש, כי בדיוק כמותן גם היא חלק מהעדר, עדר של כבשים המהלכים בראש מורכן ונשמעים להוראות הרועה, אלא שהרועה אינו האיש הטוב החס על עדרו, כי אם אדם עלום מרובי ידיים, ובכל אחת מהן הוא אוחז מקל להלקאה. היא מקפידה שלא למשוך תשומת לב. ככל שתצמצם מאישיותה, כך ישמרו סיכוייה לחצות את המשוכה העוברת בין הבית לבית הספר, מבלי להיעצר על ידי סיירת הצניעות המכונה האחיות זינב. האחיות המצוידות בעלות ונתונות במסע צייד מטורף ללחידת מופקרות, כדי ללמדן בדרך הקשה את כללי ה... תרחה די לצמצום מראיה, והנה היא נעצרת. למה את לא מכסה את השיער? תוקפת האחות זינב, לבושה שחורים מכף רגל והדרוש, ונראית בעיני פרי פחות אחות, ויותר כי יצור סטני שעלה ממעמקי האדמה. הבחורה שציצת שיער חרגה מתחום המקנה השחור שלה, ממהרת ועוטפת את ראשה. למה לכלכת את הציפורניים שלך בגועל נפש הזה? זה לק, שכחתי לנקות. מגמגמת הבחורה בפנים חברות, כשהיא מאגרפת את ידיה לחסות על קלונה. האחות זינב מגיבה להסבר המגומגם בסגנון נוסח משטרת הצניעות. גם ראש גלוי וגם ציפורניים מתונפות, היא מתיחה בה בקול רועם. את משחיתת מוסר, את תקבלי מלכות על העבירות הקשות האלה, ובפעם הבאה, אם נמצא אותך חוטאת שוב, נסקול אותך למוות. בקצב אחיד היא חובטת במקל על גבה ועל כתפיה, והבחורה מרימה ידיים מתגוננות אל פניה. המחזה המבעית התנהל לנגד עיניה של פרי. מתחת למטפחת שעטפה את ראשה סמר שערה, היא ביקשה לפלס דרכה בין המאמורות המרושעות, להתרחק משם ככל האפשר. עיניה טיפסו מעלה, הרחק מהנעשה על פני האדמה הבוערת, ונטפלו לאלוות העצים העטויה פתיתי שלג, כמו פודרה המכסה את הכתמים. לפחות את האיפור הזה לא יסירו החיות בניו, היא רותנת בפה נעול. תודה. תודה רבה לשרה אהרוני, ואנחנו נמשיך הלאה. מרים סגיאת איתנו? כן, עכשיו אני איתכם, אני מקווה שאתם שומעים אותי. יושבת ראש נעמד גבעתיים בבקעת אונו לשעבר, כמה מילים מרים? כן, אני, ככה נשמעו כאן שירים כל כך מרגשים, ויצירות מאוד מרגשות, וזה באמת מאוד קשה לשמוע את הדברים האלה, אבל המציאות, בנוסף לזה ששומעים ומתרגשים מהשירה, המציאות הרבה יותר קשה. אנחנו, בארץ שלנו, הנשים, יש אלימות קשה, כפי שאתם יודעים, נשים מפחדות ללכת להתלונן. הן לא רוצות ללכת להתלונן, מפני שהן מפחדות מהבעלים שלהם, או מפחדות מהחברה מה יגידו, ואיך אפשר להוציא את הפיסה המלוכלכת החוצה. זה לא יאה וזה לא נאה, והבושה לפעמים הורגת את הנשים. זאת אומרת, אפשר להגיד שהגברים הורגים אותם, אבל הבושה, היא הדרך, היא הראשונה שמונעת מהם לעשות צעד. הנשים פחות מפחדות ללכת להתלונן בנעמת למשל, כי אין לזה את הסטיגמה הזאת שיש במשרדי רווחה, שהם בדרך כלל מטפלים בנושא של הנשים המוכות. הנשים מגיעות לנעמת, זה נשמע כזה יותר חלבי כזה, ולא מפחיד, ובהחלט נעמת עושה עבודה ענקית. לפני 40 שנה בערך הוקם מקלט לנשים מוכות, ורונית לב-ארי, שהיא דמות מאוד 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 ידועה בארץ בנושא של אלימות נגד נשים, היא הייתה המנהלת הראשונה באותו מקלט, ונעשית עבודה נהדרת. ומה שיפה
זה שחלק מעבודה שנעשית, נעשית עם הגברים. מפני שבסיכומו של דבר, נשים נכנסות למקלטים לנשים מוכות. אבל מי שצריך באמת לעבור את הטיפול ולעבור את ההסגר, זה דווקא הגברים. מפני שהאישה נכנסת עם הילדים, הילדים ניתקים מהחברה שלהם, האישה ניתקת מהעבודה שלה, וחבל, ואני מאוד מקווה שיהיה איזשהו שינוי בחברה שלנו, ויתחילו לסגור את הגברים ולא את הנשים, מפני שהנשים הן הקורבן, והגברים הם אלה שצריכים לעבור השתלמויות וסדנאות, ואני מקווה שככה יהיה. בשנים, ב-2017, הייתה תוכנית מאוד מבטיחה לנושא של מיגור האלימות בארץ, תוכנית בין משרדית מאוד מאוד מפוארת, שעלותה 250 מיליון, ואנחנו כולנו, כל מי שמתעסק בנושא של אלימות, שמחנו מאוד שהנה מגיעה הישועה, שאולי אפשר יהיה להזיז משהו. אבל מאז מה שקורה זה רק בחירות, ורק, ותקציבים לא מגיעים, ורוב התקציבים לא הגיעו, זה היה צריך להיות 200 מיליון שקל, כל שנה 50 מיליון, בנוסף לתוכניות הרגילות, זאת אומרת, אני לא מדברת על התקציבים הרגילים, ולא נעשה כלום, או נעשה כל כך מעט, ואני חושבת שהגיע הזמן שכולנו באמת נצעק שאנחנו צריכים תקציבים, נשים לא יכולות להרג בלי סוף, זה נורא, פשוט נורא. אז אני קוראת לכולכם שתהיו לוחמים למען התקציבים האלה שיגיעו לנשים, אני בכל אופן עושה את מה שאני יכולה. ורציתי תודה. רק לספר, רגע, רק תודה. עוד דבר קטן רציתי לספר, אני יושבת עכשיו, יושבת ראש העמותה למען האזרח הוותיק בקריית אונו, ורציתי לספר לכם שהתופעה הנוראית לקשישים, זה הילדים שמכים אותם ואלימים כלפיהם. אז האלימות נגד הקשישים קורית בבית על ידי הילדים, וזה נורא. אז אם אתם יכולים להציץ לשכנים, ולראות אולי אצל השכנים קורה משהו נורא, אז אני קוראת שתעזרו, כי הקשישים הרבה יותר קשה. תודה רבה לך. בבקשה, תודה. אנחנו נעבור עכשיו למיכל דורון, משוררת, גרפולוגית. בבקשה, מיכל, תקראי שיר. דוד ברבי, בבקשה, יש לך שיר על אלימות? כן, כן, יום נגד אלימות. אני אומר, הכוח שניתן לאדם הוא היה למען להגן על משפחתו. זוהי דרכו של הכוח להקות בה. ואין מי שמותר לו לומר אחרת. ואין מי שיכול להתנצל. ואין מי שמותר לו לעכל. ואנחנו, איך נצחצח מעשיו, ולו רק היה מבין את כוחו, כי אולי היה נעדר ממנו. תודה רבה לך, דוד ברבי. טוב, אנחנו נעבור לשושנה קרבאסי, את איתנו, משוררת, סופרת ילדים, מספרת סיפורים, ישנה שושנה קרבאסי? כן, שומעים אותי? כן, בבקשה. אוקיי. הסימנים. ראינו עליה את כל הסימנים. את החבלה בראש, את הפנס שקיבלה את הערובה, את הסכין המונפת מעל לראשה, את החברבורות המתחלפות. ראינו לה את העיניים בגב, את הראש המסתובב לאחור בבהלה. גם בלשכה הסוציאלית ראו, גם השוטר ראה, גם השופט ראה היטב. וכשתמונתה נקבע בנו מגב עיתון, אמרנו, עוד אישה שלא זעקה מספיק חזק. דפדפנו הלאה למדור בריאות. שם קראנו מחקר שזיכרון קצר הוא ערובה לחיים ארוכים. תודה רבה, שושנה קרבאסי. אני קוראת, מיכל דורון נמצאת?
אסי ג' חיים נכנסה גם, גם היא הייתה ויצאה. ברדה ברגר נמצאת. טוב, אנחנו נצטרך לסגור את הערב, ואני אבקש את צביקה ניר לנעול את הערב בשיר, איפה שיר, שנקרא אנה, שיר בועט ושיר קשה. צביקה, אתה איתנו? כן, אני איתכם. כן. יפה. שומעים אותי בסדר? כן. קודם כל אני רוצה להודות לך ולכל ולענבל ולנירה שארגנו את הערב הזה ככה מהר מהר. אני באמת מצטער על התקלות הטכניות. ערב כזה היה מן הראוי היה שנשמע אחת השני יותר טוב. אבל זאת התרומה שיכולנו להרים. אני רוצה להדגיש, כפי שכבר נדמה לי נאמר את אסרי או מישהי אחרת, שאמנם אנחנו באווירה של אלימות בתוך המשפחה, אבל האלימות כלפי נשים היא לא רק בתוך המשפחה. ואני מתוך עבודתי כעורך דין ציבור, עסקתי במידה רבה בהתנדבות באלימות כלפי נשים, חלק מהם בא לידי ביטוי בספר השירה שלי הראשון, בדמותה של אנה. אנה היא הייתה בחורה צעירה, היא יובעה לארץ למטרות זנות, זה התברר לה רק כאשר היא הגיעה לארץ. אני כתבתי סדרת שירים, שירים קשים, אני התפלאתי שדליס ביקשה שאני אקרא אותם, אבל אני אקרא אחד מהם. אנה נובחת, אנה נובחת מצער המנבח שעומד במפגיע על תנוחת כלא. נביחה חלשה לנעמה פראית, הצלפות צער על אחורי החשופים. טוב כלב חי מן האריה המת. אנה צובחת, אלו שעות הכאב, בימי המנסטרואציה המלהיטה ארקציה. שקיות אשכים מעדינים מדמה, המפעפע מעבירים, זינם הדולף, מחור לחור, מתענגים מזעקותיה. אנה, גונחת. תודה רבה, צביקה. אני ראיתי אסתי עלית, אני ראיתי אותך. אסתי ג' חיים. כן, שומעים אותי עכשיו? עכשיו כן. אז בבקשה. אוקיי, אני אקרא. אז תודה. אני לא רוצה להאריך מדי. טוב, אני אקרא קטע מתוך, שומעים? כן. אני אקרא קטע מתוך נובלה, מתוך הקובץ סיד, נובלה בשם זיכרון סמוי, שבעצם מספרת את הזיכרון השבור, המאוד לא קוהרנטי, של מישהי שאם לילדה קטנה שעברה תקיפה שלא צלחה בעצם, אבל היא עברה את כל האלימות שבדרך, והיא שתקה 27 שנה, והיא נזכרת באיזושהי סיטואציה שמעוררת בה את הדבר הזה בחוויה הזאת. אם אפשר ככה לקצר, כי כבר הערב... כן, אני אקצר כמה שאני יכולה, כן. הכל יצוף ויעלה בה, כמו תוכן קיבה במעלה הגרון, הערב ההוא, הליכתה בתוך המחשבות לאורך הרחוב השקט. הילדה הישנה בחדרה בבית, נועם הבוהה בחומה המתפרקת, רחש הצעדים הקרובים מדי, המבט המהיר לאחור, הפנים לפיתת מפרקי הידיים מאחורי גבה, הצעקות שנצעקו מגרונה, נהמת חיה נלכדת, הגרירה לחצר ליד בלוני הגז מתחת למרפסת הצרה, הכבשים שהיו תלויים מעליה והגירו טיפות מים קטנות על ראשה, האחיזה הצובטת תחת בתי שחי, המבט בשעון היד שלו, 8:15, והשפתיים הצרות, החשוקות, מולה, כף היד הסוגרת על צברה, האגרופים הקפוצים שהתיחה אל הגוף הנדחק אליה, הביתות, הסתירה שסתרה כף היד הזרה הבוערת באש נצחית בלחייה, הקריאה שקרה בסוודר התחרה הדק שלה,
הצרחות שבקעו מגרון ניחר, עיון המחשבות, הקיום, העיניים המימיות, חצי הגבה בצד שמאל שהפכה את הפנים נטולות הבאה, כף היד המחוספסת שחסמה את פיה, הדייר שיצא למרפסת והקריאה מה קורה שם, הצל שנמלט לאחר שהוטלה על האדמה האפורה, ראשה שנחבט במכסה בלון הגז, הדייר שחיפש בעיניו את מקור הצעקות, הגוף החבול שהתרומם לאט, מוכתם אדמה, ההימלטות מן החצר בריצה, קצרת נשימה, קולו של הדייר מן המרפסת, קורא אחריה, תעצרי. לפני שעלתה במדרגות, נשמה נשימה ארוכה, וטיפסה לאט, מדרגה, מדרגה, כאילו הזדקנה בבת אחת. לרגע היססה מול הדלת הסגורה, מאחוריה היו החיים שהשאירה אך לפני שעתיים. היא הדיחה את היסוס מתוכה, הרי הגיעה הביתה, כאז, בלילות נעוריה, ופתחה את הדלת במפתח, אבל גם כאשר כבר הייתה בפנים ונשענה על הדלת, לא הרגישה שהגיעה לחוף מבטחים, מפני שהסכנה כבר נטמעה בגוף שלה, נחרחה בה, כמו חותמת שמטביעים בראש בקר. תודה רבה לאסתי ג' חיים, ואני פונה ללאה צבי דובז'ינסקי, בבקשה משוררת וסופרת, תקרא לנו צהבה חמה, תודה. לאה צבי דובז'ינסקי, בבקשה. מיכל דורון, אני ראיתי שהיא חזרה. כן, שומעים אותי? כן, שומעים. יופי. השיר היא שותקת. היא שותקת, מגישה את הספלים עם ההוגיות הקטנות אותן הכינה וסדרה. במפיות עטופות דאגות וכאחים עמוסי פחדים, ממה ילד לילה ויום למחרת. ועם הרבה אנשים מסביבה היא כל כך לבד. היא שותקת, ושפתיה צבועות בשפתון סגול. אחרי חצי הפקיעים של הידוק השיניים, פצו אותן ונצבעו באדום, והיא חולמת לעוף, אך היא כלואה בגוף, גוף אישה במקום ללא מוצא, והיא כמאה להזדמנות, אולי יום אחד תגיע החירות, והיא תחזור להיות עם חיוך, לא תרעד ממבט כפו, מיד קפוצה, כי מגיע לה יותר, כי יש לה זכות. תודה רבה. תודה רבה למיכל דורון. לאה צבי דובז'ינסקי נמצאת איתנו? אז אנחנו מסיימים, ותודה רבה לכל המשתתפים, והיו הרבה תקלות, אבל התגברנו איכשהו, ותודה רבה לך, נר, ותודה רבה לענבל אשל קאנסקי, שיזמה ודרבנה אותנו לעשות. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה וערב טוב. תודה לכולם.